טוב. הנה זה פה. בקופסה הזאת את תמצאי ספינרים של מכשפות מתלמדות. קדימה, תקחי אחד. הצלחתי! בסדר, עכשיו הדבר הבא. זה כל כך חמוד! הוא משמיע מוזיקה. היי, תפסיקי לשחק בזה! מה הכפתור הזה עושה? נפשה! בגדי מכשפה? את צריכה ללבוש את מדע המתלמדת לפני שהמוזיקה נפסקת. מהר, לפני שהמוזיקה נפסקת. היא נעלמה. אמרתי לך. זה לא סוף העולם, תנסי שוב! אחרי שתסיימי להתלבש, תלחצי על דו מי סול דו ואז דו פאפה לעדו על הצליל. בסדר. דו רמי דו